שלום, אני דנה פרנק, אתם ואתם מאזינות ומאזינים לתדר של סולידריות אותו תקווה. אנחנו כאן בבית רומנו בתל אביב עם קולות, צלילים ואנשים שינסו טיפה להקל על הלב. זה כבר שבוע שני שאנחנו עושים את הניסוי הזה, שהוא בראש ובראשונה דרך לכולנו להיטען מכוח הקהילה, אבל גם הזדמנות לתרום לתרבות של סולידריות באמצעות קליק, ממש כאן, אני חושבת. אני אף פעם לא בטוחה באיזה צד זה, אז תהיו uh, סלחנים. Uh, מתחילת המלחמה, תרבות של סולידריות פוללת במלוא הכוח. עד עכשיו חילקנו עשרות אלפי מנות מזון בעזרתכם. אתם מכירים את ההתארגנות, אתם יודעים שזה פועל מאז הקורונה, ממשיך לדאוג למי שצריך, מי שזקוקה, גם אחרי שהאירוע הזה מסתיים. אז השבוע אנחנו נהיה כאן מהיום ועד חמישי, אנחנו מאוד מקוות שתצטרפו אלינו, כל אחד וכל אחת מהמרחב הבטוח שלה, או שלא. אז היום... אני אדבר עם אורי גינוסר, שלום. אהלן. שהוא אחראי תחום תוכן מאינדי נגב, ממש עוד מעט נצלול לשיחה. אחרינו יהיה כאן איתי מאונטנר, איש בהגדה, עם תמיר אשמן, שיחה שמאוד מסקרן לראות לאן תגיע. ואנחנו נסגור את היום עם קצת צלילים ריקים מזיו בראשי. אורי. אורי. זה יפה, כי בשיחה הראשונה שלנו אמרתי אורי, ואז שאלתי אותך אם אמרתי נכון, ואמרת לי שכן, והנה עכשיו אני מפרשלת. Uh, אתה בעצם הולך עם משפחת עיני נגב כבר 12 שנה? 12 שנה. כן. מאז שאני ילד בעצם. בעצם נולדת. כן. ומצאו אותך במצפי גבולות. Uh, שם זה התחיל. אוריג'ין סטורי, כן. כן, כן. Uh, מתי היית בפעם הראשונה בפסטיבל? Uh, בעצם הייתי פעם ראשונה בפסטיבל בשנת 2008. פעם יחידה שהייתי כקהל. Eh, שנה אחרי זה חבר eh, מהצבא אמר לי שהוא מתנדב שם, שזה די ביג, ושאל אם אני רוצה להצטרף. Eh, והגעתי וניקיתי שירותים ותקעתי בזנתים, ומפה לשם אני שם כבר 12 שנה. Eh, היום אני חלק מצוות שמוביל את תחום התוכן, אבל גם עושה את ההפקה בפועל בשנים מסוימות, eh, מנהל את הקשר עם הקהל. ובעצם בינדי-נגב כולם עושים הכל גם באיזשהו מקום, אז אני אעשה את מה שצריך. ולצערי, בימים אלה אני מתעסק בלזכות אלפי כרטיסים שנרכשו אבל לא מומשו בפסטיבל, כי השביעי באוקטובר היה בדיוק חמישה ימים לפני שהיינו אמורים לפתוח את הפסטיבל, ולכן הוא לא התקיים. ובעצם, איך שזה עובד זה שמדי שנה יש צוות שחלקו מתנדבים וחלקו עובדים? שמגיע להקים את הפסטיבל, נכון? כן, בעצם הצוות הוא, הוא גם קהילה וגם משפחה והוא מתחדש לאורך השנים, כמו שאני הגעתי כמתנדב לכמה ימים בזמן הפסטיבל לפני 12 שנה. כל שנה אנחנו מגייסים מתנדבים חדשים, חלקם הופכים לעובדים, חלקם הופכים למנהלים, וזה איזושהי משפחה שצומחת והיא ממש קהילה לאורך כל השנה. אז בעצם... תספר לי קצת על התקופה הזאת שלפני הפסטיבל, איך זה נראה בדרך כלל? עם, אז הצוות המצומצם יותר עובד על הפסטיבל ממש כל השנה. Uh, הפסטיבל בדרך כלל בחודש אוקטובר או בסוף uh, ספטמבר. Uh, אחריו אנחנו לוקחים איזה חודש להירגע, להוריד לא דופק. ומחודש דצמבר אנחנו עובדים על המהדורה הבאה. Uh, אז אנחנו עובדים על זה כל השנה הצוות המצומצם, uh, גם הניהול האומנותי, גם הפרפרודקשן. ומחודש לפני הפסטיבל אנחנו יורדים לשטח, מקימים עיר קטנה של אוהלים שלאט לאט צומחת, כשכל יום וכל שבוע בהקמה מצטרפים עוד ועוד מתנדבים ועובדים. ואנחנו חיים בשטח באוהלים מבשלים לעצמנו ועובדים ומתעסקים בכל הבלגן שהוא להפיק אירוע, וזה הרבה כאב ראש ובלגן וקושי. אבל בינינו זה גם החודש הכי טוב בשנה בי פאר, כל שנה. 15 אלף אנשים היו אמורים להשתתף השנה באינדי נגב, ואמרת 150 הופעות, זה המון. פחות או יותר. כן, זה קהילה ענקית. כן, זה לפעמים קצת קשה לנו מבפנים לעשות את הזום אאוט, אבל אינדי נגב הפך, אם מסתכלים מבחוץ, לאירוע מאוד מאוד משמעותי בטח בעשור האחרון, וזה ענק, וזה הרבה יותר גדול מסכום החלקים. ואנחנו, בטח עכשיו, כשאנחנו מתכתבים עם המון המון אנשים שכותבים לנו אחרי הביטול, אנחנו מבינים לכמה חלקים באוכלוסייה זה מגיע, וזה זה עדיין מפתיע, האמת. מה <מח> הכי הפתיע אותך? איזה <זודה> הודעה. אולי אני אספר שבעצם אחרי הביטול של הפסטיבל, עוד מעט נדבר על מה היה, מה היה שם באותה שבת אה, זוועתית, אבל לקח לנו כמה ימים להתאפס, והודענו על ה, גם על הביטול הרשמי וגם על זה שאנחנו נחזיר את הכסף לכל מי שזקוק לכך, אבל אה, ביקשנו בעצם עזרה מהקהילה הזאת של ה אלף אנשים מהקהל אה, ושל האמנים ושל הספקים ושל כולם, ושאלנו אותם אם הם מוכנים. Uh, לתרום חלק מ מסכום הרכישה שהם רכשו בו כרטיסים או את כולו כדי שנצליח לשרוד את התקופה הזאת. וכמובן קיבלנו הרבה הודעות שצריכים את הכסף וזו תקופה קשה וזה ממש ברור ומובן, אבל קיבלנו מאות הודעות במייל, באינסטגרם, בפייסבוק של אנשים שמתארים מה זה האירוע הזה בשבילם. Uh, הרבה מאוד תושבים מהאזור, ממועצה אזורית אשכול, שער הנגב, שדות נגב, כל האזור הזה. של העוטף, כתבו לנו איך מבחינתם זה, זה הרגע הכי חשוב בשנה, שפתאום כל המדינה לתחושתם זורמת לכיוון עוטף עזה, ממלאה את האזור בשמחה שהיא שונה מהשגרה. ו, וזה נראה לי ההודעות שהכי שברו את הלב וריגשו, של אנשים שאיבדו משפחה או שהחברים שלהם נפגעו או נחטפו, ומצאו את הזמן ואת הפנאי לכתוב לנו ו, ולהגיד שנשבר להם הלב גם עלינו, עם כל שברון הלב שהם חוו. וזה באמת גם שובר את הלב וגם את המוח לחשוב שאנשים בסיטואציה כזאת בכלל חושבים עלינו ודואגים לנו. וזה גם מאוד חיזק וגם מאוד הציב. ולי זה ממש שבר את הלב. זה היה קשוח. זה היה מאוד מאוד מרגש באמת לחשוב ש... בקהילה הזאת יש לה כוח כזה גדול, וכזאת השפעה על החיים של מי שבאזור. מקודם ששאלתי אותך על יום שבת, אמרת שעבר עליכם הכי קל שיכול להיות בהתחשב המקום. אתה רוצה לספר קצת מה היה באותו יום? כן. אז כמו שאמרתי, אנחנו ישנים בשטח בחודש שלפני של ההקמה, ובונים את הפסטיבל לאט לאט. השביעי באוקטובר היה חמישה ימים לפני שהאירוע היה אמור להיפתח. ובעצם היינו, יום שישי היה יום מאוד רגוע באופן מפתיע. כלומר, לרוב שבוע לפני אירוע אנחנו בטרפת ובטרללת של עבודה. וקלטנו שהמצב שלנו יחסית טוב, והכל קורה. ומצאנו את עצמנו ביום יחסית איזי, משחקים פריזבי בשקיעה, שותים בירה. נהנים משקיעה מדהימה, והכרזנו עבור כל הצוות על יום חופש, יום אחרי, שזה אף פעם לא קורה חמישה ימים לפני האירוע. אז כל הלילה של שישי ישבנו ושתינו ונהנינו וסביב המדורה, והיה אווירה באמת מדהימה. והלכנו לישון כל אחד באוהל שלו, וביום שבת בשש וחצי בבוקר, השמיים... נפתחו וכולנו קמנו בבהלה מכמות בומים בלתי נתפסת סביבנו, שאחריה הגיעה גם אזעקת צבע אדום מהקיבוץ של היד. אחרי הבומים. כן, קמנו מכמויות הבומים. של בומים, אחרי כמה דקות התחילו האזעקות, כי אנחנו בעצם שטח פתוח, אנחנו לא ברדאר של אף אזעקה. כולם יצאו מהאוהלים די מבולבלים וניסינו להבין מה קורה. ואנחנו שם, שוב, אני 12 שנה, הפסטיבל קיים כבר 16 שנה, ואנחנו מכירים את הסיטואציה. היה בעבר, כאילו, אזעקות במהלך הפסטיבל? היו אזעקות לא בזמן הפסטיבל, תודה לאל, כי זה יכל ליצור בלגן שקשה לתפוס, אבל היה בהקמות, והיה שנים שהיו כל מיני סבבי הסלמה, קצת לפני, קצת אחרי, ואיכשהו, כמו בנס, תמיד ניצלנו מזה. וגם קיבוץ גבולות, מצפה גבולות, המקום שבו אנחנו פועלים הוא, הוא יותר דרומי והוא קצת מתחת לרדאר, כאילו תמיד החבר'ה מגבולות, מהקיבוץ אומרים אנחנו קרובים מדי לגדר בשביל רקטות ורחוקים מדי בשביל פצמ"רים, שזה איזה תחשיב, ששוב, תחשיב כן. מוזר ומזעזע שרק המדינה שלנו יכולה לספק. אז חווינו כל מיני דברים, אבל מיד כשזה התחיל הבנו שזה לא משהו רגיל, זה לא משהו שקורה, בטח לא בגבולות, אבל גם בכל הגזרה הזאת. עם... והיינו בשטח באותו יום eh, 75 אנשים, שזה לא מעט. זה eh, המון. זה המון, ומתוכם גם זה היה סוף שבוע, אז משפחות עם ילדים, eh, כל מיני צוותים שהביאו את הילדים שלהם לסופה של eh, כיף במדבר. וקמנו בבעלה גדולה, הבנו שקורה משהו יותר רציני, התפנינו למבנה היחידי שקיים שם באזור, שזה מבנה בטון משנות ה-40, שאז המקום הזה הוקם, וניסינו להבין מה קורה, ועברה חצי שעה, שעה, והדיווחים מהסביבה התחילו להיכנס, והבנו שהמצב בין רע לגרוע. אני כזה מאוד ניסיתי להבין מי נמצא כדי להתחיל לעשות רשימות, ואנשים אחרים ניסו להבין מהרבשץ של היישוב, האחראי ביטחון, מה כדאי לעשות. ועבר איזה זמן, ובינתיים מעלינו רקטות מתפוצצות בירוטים, מסביבנו שומעים בומים, באיזשהו שלב מרחוק גם הדי יריות, ואנחנו מבינים שמשהו הכי גרוע שיכולנו לדמיין קורה. בשתי דקות הראשונות חשבנו שיט על אך הפסטיבל. ואז אחרי כמה דקות הבנו שיט, זה הרבה יותר גרוע. ואז החלטתם להתפנות לתוך הקיבוץ? כן, אז אני יצאתי עם המשפחות והילדים קדימה לכיוון הקיבוץ, שהוא נמצא שניים שלושה קילומטרים מהמצפה. ברגל שזה... כזה? לא, במכוניות. גם, לא היה כל כך ברור מה קורה, התחילו להגיע ידיעות ראשונות על חדירות ליישובים, וגם לא הבנו אם זה הדבר הנכון לעשות. כאילו, חלק חשבו לנסוע מהר דרומה למצפה רמון, חלק אמרו לקיבוץ, חלק אמרו בואו ניסע צפונה לפני שזה מחמיר. בדיעבד מזל ענק שהלכנו לקיבוץ, הקיבוץ סידר לנו איזשהו מרחב מוגן, וכמה מהחבר'ה נשארו מאחורה להבין מה קורה עם הציוד, כי בעצם... יש לנו ציוד בשווי של עשרות מיליונים מפוזר בשטח, גנרטורים, רשתות צה"ל, מטבח, חשמל, מים. סאונד אני מניחה? סאונד עוד לא, למזלנו, כן. הדבר היחידי שנחסך מאיתנו בערך. והתחלנו להאסף באיזשהו גם בית ילדים כזה, מועדונית בקיבוץ גבולות, שהיה שם ממ"ד, ואנחנו מנסים להבין מה קורה. כולם עשנים בחוץ בלחץ. ולא מבינים אפילו עדיין שיש סכנה אפילו מלהיות מלה בחוץ. לקח איזה שעה עד שכל החבר'ה התאספו ואמרו לנו להיכנס לממ"ד ולהיסגר בו. ובעצם בערך מ-10 בבוקר עד 4-5 אחר צהריים היינו 70 איש בממ"ד של איזה 20 מטר רבוע. עם, עם ילדים קטנים, עם ילדים קטנים, עם הורים, עם חבר'ה שזומנו כבר למילואים בשלב הזה, עם חבר'ה שהמשפחות שלהם רחוקות בצפון או קרובות בדרום ותחת איום, עם תינוקות, היה איתנו תינוק בן חודשיים ותינוק בן שנה ולחץ וחרדה מאוד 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 גדולים. ובעצם... איך כאילו העברתם את השאלות האלה? באיזשהו מקום זה היה די מזל שהיה שם ילדים. כן? Okay. כי לא יכולנו להישבר ולא יכולנו להילחץ, והיה שם איזו טלוויזיה גדולה, הקראנו סרטים, ו וניסינו להישאר אופטימיים וחייכנים. אבל זה היה מלחיץ, ולאט לאט אנשים הלכו לפינות החדר והסתכלו ב בלי שהילדים יראו, והתחילו להבין את התמונה המלאה. ומשהו שחשוב להגיד על אינדי נגב, זה פסטיבל שצמח מהדרום. זה לא חבר'ה מהמרכז שבאו לדרום וכאילו אה, באו לעשות איזו הפקה בדרום. שניים מה... זו טובה קהילתית כזאת. כן, זה, זה ממש צמח בדרום. שניים מהבעלים, מהמפיקים של הפסטיבל, הם ממש נולדו וגדלו ותושבי הדרום. והרבה מאוד מהצוות שלנו מגיע מהסביבה, מהקיבוצים, מושבים בסביבה. והתחלנו לדאוג לאנשים שאנחנו מכירים ודואגים להם ולהבין שהחיים שלהם בסכנה. וזה נראה לי הכי שבר אותנו. התחלת ואמרת שהיה לנו מזל. היה לנו מזל כי קיבוץ גבולות הוא בערך אחד משני הקיבוצים היחידים שלא הגיעו אליהם מחבלים לכניסה או חדרו פנימה, גבולות וצאלים. לא ידענו את זה בזמן אמת בכלל, היה חשש אמיתי. אבל בדיעבד היינו במקום הכי טוב שיכולנו להיות בו, בסביבה הזאת. ושמרנו על קור רוח מסוים בזכות הילדים. וזה גם... נראה לי שכולם גילו בשבועיים האחרונים שילדים זה... ילדים קטנים זה תרופה ממש טובה לנפש. כן. אז אמרת שבארבע הוציאו אתכם מהממן. כן, זה לא מדויק לחלוטין. ב-4-5 אה, פתאום, אה, אני לא סגור בדיוק על הזמנים, אבל פתאום היה אה דפיקה בדלת, שזה מטריד ביום כזה. מאוד. א... וביקשו שנפתח מהצבא וזה, בסוף הבנו שזה בסדר ופתחנו. ובעצם עד הרגע הזה אף אחד מהצבא לא היה שם לראות אם הכל בסדר. ואז הגיע באמת איזה קצין או נגד או משהו כזה ושאל אם אנחנו מאינדי נגב, אמרנו שכן. ו... סוריאליפסטי. כן. כן, ובעצם ביקש שנחזור לשטח הפתוח שבו כל הדברים שלנו נמצאים ונעזור להם להתארגן שם, הם עשו שם איזה, ווטאבר, אני לא איש לא צבא גדול, אבל שטח כינוס או בסיס צבאי או ווטאבר. ובעצם אנשי צוות שלנו, חזרו לשטח והתחילו להזיז דברים כדי לעזור לצבא. ורק בגלל שהצבא השתמש בנו כדי לעזור לא רגע להתארגן שם בשטח, היה לנו את הקשר עם הצבא והתחלנו להבין שיש איזה שעת כושר, שיש איזה דרך דרומה שהיא פנויה ומטוהרת בשפה צה"לית, והבנו שאנחנו יכולים אולי להוציא את האנשים דרומה לכיוון מצפה רמון ואז צפונה הביתה. אז במקביל יש לנו חברי צוות בשטח על מלגזות וטרקטורים ומפרקים חלק מהפסטיבל חמישה ימים לפני שהוא אמור לקרות בשביל הצבא, ובמקביל אני עושה רשימות של מכוניות שמתחילות לצאת החוצה ולנסוע דרך מה שאנחנו הבנו באותו זמן כשדות קרב. וכל הדבר הזה קורה באיזשהו כאוס חצי שעה, שעה לפני שיורדת השמש ומגיע החושך, ואנחנו כבר התכוננו לישון שם, ותכלס, מזל גדול שזה לא קרה. הבאנו מזרונים, התחלנו לדאוג לאוכל לילדים אחרי יום שלם שבקושי יאכלו. וכן, במזל הצלחנו להוציא את כולם, כולם, כולם מהצוות שלנו בשלום. ובאותו לילה כולנו נסענו צפונה. וכדי להוסיף טראומה על טראומה, בכל הדרך צפונה עמדנו בפקקים, כי היה מחסומים של הצבא על כביש 6 ובכל הכבישים. ומעלינו מופע פירוטכני של עירותים ונפילות ושיגורים. אני מחיפה, אני גר בחיפה, וזו הייתה דרך מזעזעת ממצפה גבולו דרך צומת משאבי שדה וצפונה. ורק כשנחתתי בחיפה קלטתי מה באמת עבר שם ביום הזה. וזה נראה לי יום שילווה אותי הרבה זמן. כן, ואתה לא לבד בזה. אתה יודע להגיד מה קורה עכשיו בגבולות? עם... בקיבוץ גבולות רוב התושבים התפנו. תופעה די מדהימה שאני שומע עליה, גם מהצפון וגם מהדרום, זה שהיחידים שלא מוכנים להתפנות, כלומר, יש כיתות כוננות ורפתנים וכל מיני כאלה שלא אמורים להתפנות. היחידים שאמורים להתפנות ולא מתפנים זה פנסיונרים. כן, אני גם נתקלתי בזה. למה? איך אתה מסביר את זה? עם... זה מוזר להגיד את זה, אבל יש להם פחות מה להפסיד באיזשהו מקום. אני גם חושבת שיש איזה... לא, אני כנראה משליחה, אבל נראה לי... ברגע שזה לא פעם ראשונה שאתה חושש לחייך, זה נראה קצת אחרת. כן, אבל נראה לי שהסכנה שחוו שם בשבת הזאת היא יותר היא גדולה אחרת. מכל אז... מה שהם חוו. נראה לי שהם מאוד מחוברים למקום, והרבה יותר קשה לזוז בתור אה, איש מבוגר. ויש בזה איזה היגיון, כאילו חיית באיזה מקום כל חייך, אולי הקמת אותו. Mm -hmm. אם המקום נחרב, אז מה הטעם להיות בתל אביב, או בוואטאבר איפה. אז בקיבוץ יש את הרכז קהילה, שהוא אגב מנהל את הברים של אינדי נגב מיום היווסדו של הפסטיבל, הוא מנהל הבר שלנו, ועכשיו הוא מזכיר הקהילה, או איך שהם לא קוראים לזה, אני לא קיבוצניק, סליחה. וכמה פנסיונרים וכמה אנשים חיוניים, כמו שלמדנו להגיד בקורונה. ובמצפה שלנו עדיין יושב הצבא ומחכה ל-who knows what. ומוקף ב של אינדנקל. כן, ואפילו פחות ביקשו מאיתנו... מה זה? לפחות הילדים שלא יגנבו. כן, כן, הם השומרי לילה שלנו. Uh, והם ביקשו מאיתנו לא לפרק דברים מסוימים, הם משתמשים במטבח שלנו ובקווי מים, ובקוו מים, ובקוו מים וברשתות סל. ולא יודע, לפחות זה משרת מישהו. <laughs> כן, זה מחשבה נעימה. אז בואו נדבר שנייה על מה קורה עם אינדי נגב עכשיו. אתם בעצם, אני אגיד איזה משפט שלא נעים להגיד, אבל אני אגיד את זה כי לא נעים לדבר על כסף בתקופה הזאת, ואתם נכנסים להפסדים של מיליונים. כן, <laughs> אני אגיד כמה מילים על אינדי נגב יותר בלונג טרם של זה, אחורה. זה פסטיבל שהתחיל מיוזמה של שני סטודנטים ממכללת ספיר, מקומיים, אנשים שנפגשו באזור מעצם החיים שלהם, שדרך האינטרנט נחשפו לאיזושהי סצנה, והיו חלק ממנה, הימים הראשונים של האינטרנט, כשהוא יודע שמח ויפה, ולא פייק ניוז. היה מאוד כיף, רק לתדור. כן. והם אמרו, אין, אין סיבה שניסע שעה וחצי צפונה כדי לראות הופעה טובה, אפשר להביא את זה אלינו, לדרום. אחד מהבעלים הוא מקיבוץ גבולות, והוא, והם בעצם הכשירו את השטח לאיזשהו פסטיבל קטן קהילתי, ומהרגע ומה, הראשון זה, זה היה גדול ממה שחשבו כל שנה בשנים הראשונות. תכננו את הפסטיבל לאיזושהי כמות מסוימת של אנשים, תמיד הגיעו יותר. וזה גדל וגדל משנה לשנה, כשהאתוס המרכזי שמוביל את הפסטיבל הוא עצמאות. עצמאות גם אומנותית, אבל גם עצמאות כלכלית. ומהשנים הראשונות, וזה נכון עד ימינו, כל הכסף של הפסטיבל מגיע מקונה כרטיסים. יש כל מיני שיתופי פעולה שמביאים לנו דברים בשווה כסף, אבל זה נורא נורא זניח. ואנחנו מתבססים על ה-13, 14, 15 אלף איש שקונים כרטיס בשנים האחרונות. ומן הסתם הגיע אירוע כזה, ואנחנו מנסים להבין מה עושים. ברור שלא יתקיים הפסטיבל, ברור שאנחנו לא מספקים לקוני הכרטיסים את מה שהם קנו. ובעצם אנחנו מתחילים לחשוב על איך מחזירים את הכסף לקוני הכרטיסים. אם אנחנו מחזירים את כל הכסף לקוני הכרטיסים, בשלב שבו אנחנו נמצאים חמישה ימים לפני הפסטיבל, זה מכה ניצחת שאי אפשר לקום ממנה עבור האירוע הזה. כי בעצם הוצאנו כמעט את כל הכסף שהפקה כזה דורשת, שמדובר על מיליונים רבים של שקלים, ואנחנו מחזירים את הכסף לרוכשי הכרטיסים, ו... ואין לזה כל כך תקנה, גם בעולם יותר מתוקן שבו אנחנו יכולים לסמוך על הממשלה, זה לא היה מוציא אותנו מהבור, אבל... ואנחנו נעבור על המשפט הזה הלאה, כן? אבל אין שום צפי לפיצוי, גם כאילו בעולם שהממשלה הייתה יכולה לעשות משהו. נכון, ואנחנו גם מודעים למצב שיש כל מיני אנשים שצריכים את הפיצוי הזה יותר בדחיפות ויותר גדול מאיתנו, אנשים שאיבדו בתים ומשפחה ומשקים ועסקים שכל השנה פועלים שם בדרום. אז אנחנו כרגע בצפי לאיזשהו בור כלכלי מאוד גדול של מיליוני שקלים, עשרות מיליוני שקלים, תלוי איך חושבים על זה. וחשבנו לאורך כל השבוע הזה, תוך כדי שאנחנו שומעים על כל הזוועות ונחשפים לכל הקושי, מה, מה אנחנו יכולים לעשות עם עצמנו שנייה. ומה שעלה בשיחות פנימיות זה שיש לנו קהילה, והיא שם בשבילנו, והיא הייתה שם בשבילנו לאורך הרבה שנים. ואפילו שלא היינו בשעה כזאת קשה אף פעם, חשבנו שכדאי לפנות לקהילה ולדבר גם דוגרי וגם מהלב. לפני שבוע, אני חושב, למרות שכל יום מרגיש כמו שבוע, אז אני לא יודע מתי זה היה בדיוק, פרסמנו פוסט שאומר בדיוק את זה. אנחנו כואבים את הכאב של כל מי שאיבד את היקרים לו. לא. אנחנו כואבים את כל מי שנפצע. אנחנו כואבים את כל מי שהבית שלו נפגע בצורה מהקלה ביותר ועד החמורה ביותר. כי גם מי שלא, גם קיבוץ גבולות שלא נפגע פיזית מהדבר הזה, הוא, הוא מרגיש כבר מחולל באיזשהו מקום, אני בטוח. ובתוך כל זה אין לנו ברירה אלא לדבר גם על עצמנו. אז תיארנו בפני הקהל את כל מה שתיארתי פה בעל פה, כמה קשה. יהיה לקום מהמכה הזאת, כמה אנחנו כן מאמינים שיש לנו קהילה חזקה מאחורינו, ש... שחלקה יכול אולי לתמוך בנו בשעה המאוד קשה הזאת. ובעצם אמרנו שמי שצריך את הכסף יכול לבקש החזר מלא, ומי שיכול להרשות לעצמו לתרום יכול לוותר על החזר של הכרטיס, וגם כל הטווח שבין לבין. אנחנו מאפשרים בעצם כרגע Uh, um, לתרום לנו כל סכום שאפשר uh, כהחזר חלקי של הכרטיס. Um, כולם נמצאים עכשיו בתקופה קשה, um, אז אנחנו ממש ממש לא לוחצים על אף אחד לעזור לנו, אבל uh, ביקשנו באמת מתוך המצב המאוד קשה הזה, שמי שיכול לבקש החזר חלקי או לוותר על ההחזר, אנחנו מאוד נעריך את זה. Um, וזה פוסט שזכה לתעודה uh, שאנחנו לא ציפינו לה. ולתגובות חמות שלא ציפינו להן. Mm -hmm. הוא שותף המון ולויקק המון, זו מילה, אני לא בטוח. קיבל הרבה לייקים. כן. Mm -hmm. וקיבלנו תגובות, כמו שאמרתי בהתחלה, גם מתושבים מהעוטף, אבל גם מכל הארץ של, של אינדי נגב, במקום הזה, בזמן הזה, הוא דבר שחשוב לנו ואנחנו רוצים לתרום לו. לא חשבנו שאנשים לא קשורים במרכאות ירצו לתרום, אבל מתוך כל התגובות האלה והבקשות פתחנו אופציה גם לתרום אקטיבית גם לאנשים שלא הגיעו השנה, לא היו אמורים להגיע השנה לפסטיבל ולא רכשו כרטיס. ובשבוע האחרון אנחנו מנסים להבין מה תמונת המצב, וזה עוד לא ברור לנו כל כך, אבל, אבל יש הרבה תגובות, גם מילוליות וגם כספיות. שמעודדות אותנו, אבל אנחנו כן יודעים להגיד שכרגע זה כנראה לא יספיק כדי לחסות. זה עוזר, אבל... קודם כל, תגיד איך אפשר לעשות את זה. אם אני עכשיו שומעת את השיחה הזאת ואני רוצה לתת, אני רוצה לדאוג שהאירוח הייחודי הזה ימשיך להתקיים, איך אני יכולה לעשות את זה? אוקיי. אז קודם כל, בפייסבוק ובאינסטגרם, תעשו לנו follow, like, whatever. תעשו את ה-follow. והפוסט האחרון שפרסמנו הוא בעצם איזשהו פוסט של תודה על כל התגובות הטובות. אז אני מזמין אתכם לקרוא את שני הפוסטים האחרונים שפרסמנו. בראשון שפכנו את הלב וביקשנו מאנשים לפתוח את הלב וגם את הכיס למי שיכול. ובפוסט האחרון שפרסמנו יש לינק לאופציה לתרום גם אם לא קניתם כרטיס לפסטיבל. יש כמה אופציות, כמה מחירים. ואנחנו ממש ממש נשמח לכל עזרה, לכל מי שתרבות חשובה לו, בכללי בישראל, ספציפית בזמן הזה. ובמיוחד בדרום. ובמיוחד בדרום. יש, יש משהו מאוד אה, משמעותי ב... כאילו, באתי להגיד להוציא את התרבות מתל אביב החוצה, אבל כמו שאמרתי קודם, זה לא בדיוק זה. זה לאסוף איזשהו טנא שנתי של המוזיקה הכי טובה, לדעתנו. שנעשית, שנעשתה השנה, ולהביא את זה לקצוות הארץ. אנחנו מעורבים בעוד פרויקטים, גם במקומות אחרים בארץ. ואינדי נגב זה, זה, זה הלב הבסיס של הכל, אבל המטרה היא, היא להביא תרבות לכל מקום שמוכן לקבל אותה, לכמה שיותר אוזניים, דברים כמה שיותר שוליים, פרינג'יים, גם בועטים, גם מלטפים. ולתת פתחון פה להמון אנשים שהרדיו, הטלוויזיה, המדיה אה, לא נותנת להם מספיק במה. אה, אז כל מי שזה חשוב לו, ממש נשמח לעזרה. אורי, אתה... יצא לך להקשיב למוזיקה בשבועיים האחרונים? וואי, ממש מעט. אה, אני בגדול, מי שמכיר אותי, אני כל הזמן עם מוזיקה, אה, ובשבועיים האחרונים לא ממש הצלחתי. אה, גם יש את הדבר הזה, בטח אנשים מזדהים של לשים אוזניות, בטח עם כל הביטולי רעשים של ימינו. אי אפשר, כאילו, אתה כל הזמן בחרדה שאתה צריך לשמוע מה קורה מסביב. אבל גם בבית, אני מרגיש שאין את אורך הרוח והנשימה. לצלול לזה. כן, והכל לא מתרגר או לא קשור או... לא יודע, זה מוזר. אני כן אגיד שביום שבת האחרון... היה איזשהו אירוע בחיפה של התרמה לאירוע תרבות בסירו בחיפה, מועדון חשוב בעיניי. שם כל ההכנסות מהערב הזה, שני הערבים היו לטובת גם חילוץ של בעלי חיים מעוטף עזה, גם עזרה למפונים בכל המקומות שהם נמצאים. אני חושב שגם לכפרים הלא מוכרים בנגב. ו... ופתאום שמעתי מוזיקה וראיתי אותה על הבמה. ו... Ee, זה גם מאוד ריגש אותי, וגם קלטתי פתאום שלא שמעתי מוזיקה שבועיים כמעט בכלל, וזה זה, זה טלטל אותי מאוד. יש, כאילו פתאום היה לי גם חוויה כזאת, כאילו במקום שאנחנו יושבים בו עכשיו בשבוע שעבר, ופתאום הייתי כזה, אה, בגלל זה, בגלל זה יש מוזיקה, זה כאילו האפקט שאנחנו מצפים לו. אה, של התחושה המרפאת הזאת. כן. אמרת לי מקודם שהטריגר הכי גדול עכשיו זה לחשוב על העתיד. אז אנחנו כן נגיד שהאינדין נגב הוא לא משהו שמיועד להתקיים במרחב אחר, כאילו וקשה לדמיין אותו יוצא מהמרחב הזה של מועצה מקומית אשכול. זה אמירה פתוחה שלי, אני מביע פה שנייה את עמדתי ולא את עמדת ההפקה. אף אחד לא יודע לדבר יום קדימה, שבוע קדימה, שנה קדימה. אני לא יודע מה יהיה בפועל. אני כן יכול להגיד שהפחד... כלומר, יש מלא פחדים שהם מאוד בכאן ועכשיו, שמעוגנים במציאות של ימינו. ובאיזשהו מקום הייתי אומר שלחשוב על העתיד זה משהו שיכול לתת תקווה ו... וכוחות להמשיך. והקושי הנפשי הכי גדול שלי כרגע הוא שאני לא יודע מה לחשוב על העתיד. אינדי נגב, כמו שאמרת, מאוד מאוד נטוע במרחב של מועצה אזורית אשכול, של ספציפית מצפה גבולות, האירוע מתקיים שם כבר 15-16 שנה בלי לזוז, היו המון אתגרים בדרך והיו המון מחשבות על איך והאם זה יכול לקרות במרחב אחר, ותמיד אמרנו, לא, זה, זה צריך להיות שם. ואני די פסימיסט לצערי, ואופי. <laughs> <laughs> ואני מנסה לחשוב על איך... 15 אלף איש אה, חוזרים לישון. באוהלים, בשטח פתוח. 10 תש... קילומטר. כן, 9-10 קילומטרים מגבול עזה. אה, וזו מחשבה שאני מנסה גם קצת להדחיק, אבל, אה, אבל לפעמים אי אפשר. ו... ואני לא יודע, זה נורא תלוי איך נצא מהמצב הזה, אנחנו עוד uh, ב-Ongoing situation, uh, בלשון המעטה. כן. Uh, אבל אני נורא מפחד מהרגע הזה שנהיה יום אחרי ונחשוב קדימה ו... ונבין מה המשמעויות. יש המון משמעויות. השריטות הנפשיות של כולם. היום יצא לי לדבר עם חברים על מה הפסיכולוגים סביבנו חווים, כאילו איזה שריטות. ובין כל השריטות והפחדים של כאילו מה יהיה קדימה, אני לא עד הסוף מצליח לחשוב איך אינדי נגב קורה במרחב הזה שנה הבאה ובשנים הבאות. וזה מאוד מפחיד אותי. עבורי אינדי נגב ועבור הרבה מהחברים שלנו שבצוות זה ביפר הדבר הכי יציב בחיים. אין שום דבר בחיים שלי שהוא יותר יציב מזה. ופתאום זה מאוד לא יציב. קושי. אני אגיד מה שאמרתי לך קודם, שאין לי ספק שזה יחזור בצורה ובמקום הנכון. כאילו אני חושבת שקהילות זה דבר, ואנחנו נראה לי כולנו חשופים עכשיו לכוח של קהילה יותר מתמיד. משפחות, אנשים סביבנו, הקבוצות שאנחנו נמצאים בהן ואני חושבת שזה דבר שכל הזמן מתפרק ומתרכב, מתפרק ומורכב מחדש, מתפרק ומורכב מחדש ואין לי ספק שהמשימה הזאת של אינדי-נגב של לחשוף תרבות שהיא לא במרכז לאזורים שהם לא במרכז זו משימה שתמצא את הדרך להמשיך להתקיים. אני א', אני מסכים, וב', באמת כחלק מה... אני ועוד כמה מהחבר'ה יושבים כל היום על המיילים ועל האינסטגרם ועל הפייסבוק ועונים לקהל שכותב לנו במאות ובאלפים, והרבה מאוד אנשים כותבים כזה מין עונים לנו על המייל הזה שבו אנחנו אומרים, אם אתם יכולים תשאירו לנו חלק מהכסף, תעזרו לנו לא לשקוע בתוך כל הסחי הזה, והרבה מאוד אנשים אומרים, תשמעו, אני תורם לכם את הכסף בשמחה. אבל רק אם תבטיחו שזה קורה שנה הבאה. Mm. וזה מדהים, אני, אני, שוב, אני פסימיסט ואני מתכתב עם האנשים הכי אופטימיסטים שיש, וזה כן נותן כוח, וזה כן שם סימני שאלה לסימני קריאה שלי יש בראש. Mm. אני יכול רק לקוות, להתפלל ובתקווה לעבוד על זה. Mm. אבל וואי, זה מרגיש מה זה רחוק כרגע. האמת שכל דבר מרגיש ממש רחוק eh, כרגע. אנחנו כאילו פה, אנחנו לא יודעים מתי אפשר לכנס יותר מ-30 איש ביחד. אבל אני מאמינה ש-15 אלף איש היו מתי מתישהו יחזור. כן. יש לי הרגישה כזאת. שאלה. כן. טוב, רואי, אנחנו מתקרבים לסיום של השיחה. אז קודם כל, אני מאוד ממליצה לכל מי שצופה כאן עכשיו, ואכפת לו באמת ממוזיקה ותרבות, והוא לא בן אדם ערל לב. לתת כמה שקלים אה, לאינדין נגב, להבטיח שהדבר הזה יוכל להמשיך ללוות אותנו. אה, ואני, מה אני יכולה להגיד לך? מה אני יכולה לאחל לך? אמצא איזה דרך אה, להכניס את השריטות האלה בתוך מארג הצלקות הפנימי המחוספס והמפואר שיש לכולנו? אני אגיד עוד משהו בהקשר הזה. בבקשה. אה, את אמרת קודם, וגם אני, שמוזיקה זה ריפוי. אה, בסביבה שלי יש מיליון מוזיקאים. ולא קל להם גם בשגרה, כאילו בטח מוזיקאים מהשוליים או שלא מפחדים לעשות דברים שהם לא המיינסטרים של המיינסטרים. ואנחנו חושבים על מלא קהילות שנפגעות עכשיו, הזכרתי את הפסיכולוגים ו... ו... קיבוצניקים. קיבוצניקים וחבר'ה משדרות ומאופקים וחבר'ה מהכפרים הלא מוכרים. המוזיקאים הם מעגל שלישי או רביעי של הדבר הזה, אבל הם מאוד מאוד פגיעים בשלב הזה. כמו כל תעשיית התרבות, לא רואים אופק למה הולך לקרות איתם. גם בקורונה כל התעשייה שלנו הייתה... אחרונה. מ... מעגל חמישי ושישי של לא חיוניים, וגם עכשיו כולם מופיעים בכל הארץ בהתנדבות עבור מפונים ו... ובבתי חולים ומול חיילים. <אח> צריך לחשוב לא רק ביום שאחרי, אלא גם עכשיו, על איך נותנים... עבודה ופרנסה זה אולי, למוזיקאים, למפיקים, למארגנים, לבעלי מועדונים וברים, לאנשי סאונד, לאנשי תאורה, יכולת להתקיים, להתפרנס, לדאוג למשפחות שלהם. וזו קהילה שהיא גם נורא צנועה, וכאילו, הוא לא יודע, לי יש פחד במה, אני רגיל להיות מאחורי הקלעים ולא מול, וכל הקהילה הזאת היא די כזאת, וזה אנשים שלא מספיק שומעים את הקול שלהם. אז äh, עוד בקשה, תחשבו על האנשים שעמלים כל השנה כדי שיהיה לנו תרבות, ותנסו לחשוב איך אתם יכולים אולי להזמין אותם לאיזה הופעה קטנה, לאיזה משהו בשכר, äh, כי הם צריכים לשרוד איתנו. כן, ממש. אה, אוקיי, אורי, תודה רבה שבאת, כל הדרך מחיפה. תודה שהזמנתם. אנחנו נעשה הפסקה קצרה, ואנחנו נמשיך כאן בשמונה אה, וחצי. עם איתי מאוטנר mm. ותמיר רשמן. תודה רבה.